היי חבר'ה משוגעים על בשר, תודה רבה שחזרתם אלינו. היום יש לנו סטינג קצת שונה, סידרנו במרפסת, קיץ, עניינים, סבבה. היום אנחנו הולכים להכין בריסקט. איזה טעים זה בריסקט, כדאי שתישארו איתנו, יהיה בונבון. תירשמו לערוץ ותלחצו על פעמון ההתראות על מנת להיות חלק מהקהילה. אז היום יש לנו בריסקט. איזה דבר זה בריסקט. הבריסקט שלנו זה בריסקט של אנגוס, קניתי אותו בדבח, פה בגן שמואל, ליד איפה שאני גר. מי שלא מכיר את הנתח הזה, בריסקט זה אחד הנתחים הפחות מוערכים שיש לפרה. יחסית הוא מאוד זול, הבישול שלו הוא טיפה טריקי כי זה משהו שלוקח הרבה זמן לעשות, אבל התוצאה הסופית, איי, איזה טעים. אז אנחנו נתחיל את העבודה שלנו על הבריסקט בלהוציא אותו מהניילון. ניקח פייפר טאוול, ניקח מגבון נייר כזה וננקה אותו מעודפי הדם והלחות שהייתה לו בתוך השקית. ננקה אותו משתי הצדדים שלו כמה שאנחנו יכולים כדי שישאר לנו נתח שאפשר יהיה להתחיל לעבוד איתו ולטפל בו. אז הבריסקט הוא חלק מהחזה. החזה של הבקר, והוא בנוי משתי שרירים עיקריים. יש לנו את הפלט, שזה מה שאני מראה פה, ויש לנו את הפוינט. הפלט בדרך כלל זה חלק קצת יבש יותר, והפוינט זה חלק שבפנים יש הרבה שומן תוך שרירי והוא טעים להפליא. גם הפלט בטיפול נכון שמשאירים לו שכבת שומן קטנה יוצא מצוין, שלא תחשבו שזה יבש חנק שאי אפשר לאכול והוא לא טעים ולא כיף. אני מנקה את הבריסקט שלי, מוריד עודפי שומן, סילבר סקין, גידים, כל מיני שטויות כאלה שיש על הבשר ואנחנו לא באמת רוצים ללעוס ולאכול את זה. בסך הכל אנחנו רוצים לאכול בשר טוב, שומן טוב וליהנות ממנו איכשהו, בלי כל האלה שנתקעים אחר כך וצ'יקלוסואים כאלה שהם לא כל כך טעימים ועדיף להוריד אותם כבר מההתחלה. אגב, חתיכות שומן שאני מוריד עם השומן גדול מדי, אני תמיד שומר בצד, תמיד שם אותם בתוך המבורגרים שאני מכין, נקניקיות שאני מכין, זה מוסיף אחלה של טעם לדברים, הרי בסך הכל שומן של החי זה טעם נהדר. אז ניקינו, קיצצנו, סידרנו, ארגנו, הבריסקט שלנו מוכן. והשלב הבא, כמובן, לטבל אותו. אז לקחתי כוס רגילה, יש לי פשוט מכסה מגניב כזה שתכף אתם תראו שהולך עם זה נהדר בשביל לייצר שייקר. יש לי פפר קורנס, פלפל 4 עונות זה נקרא, שמתי 3 כפיות של זה, ומה שאני אעשה איתו עכשיו זה ככה, אשתי קנתה לי במתנה מטחנה של קפה, נורא שמחתי והגיע הזמן לנסות ולהשתמש בה, ואין מוצר טוב יותר להשתמש בו לניסיון ראשון מאשר פלפל שחור. אני אוהב את הפלפל שחור שלי גרוס טרי, והנה, זה בדיוק ההזדמנות לעשות עם זה. מה שאני הכי אוהב במטחנה הזאת, ובכלל בפלפל שחור, שאני יכול לשלוט על הגודל של הגריסים, מה שיהיה בסוף. וזה לא יהיה דק מדי או עבה מדי, בדיוק כמו שאני אוהב, כמו שאני רוצה. הנתח שלנו זה בריסקט, זה נתח עבה, נתח גדול, 3 קילו ברוך השם. ואני מעדיף שהפפר קורנס שלי יהיו קצת יותר עבים וגסים ולא דקים. הנה אתם רואים את התוצאה שיצאה לנו, איזה יופי. אתם לא יודעים איזה ריח היה שם לאותו פלפל שחור ברגע שגרסתי אותו. אין על פלפל שחור גרוס טרי, נקודה. לפלפל המהמם שלי אני מוסיף 3 כפיות של מלח גס, מוסיף פפריקה אדומה, אפשר מעושנת, אפשר חריפה, אפשר מתוקה, מה שבא לכם. 2.5-3 כפיות כזה, לא צריך להיות סופר מדויקים, הכל בסדר. נוסיף לנו 2 כפיות של אבקת שום, כפית אחת של אבקת בצל, לא יודע למה יש לו שכל פעם הוא נדבק וחוזר להיות גוש, אבל בסדר, נסתדר עם מה שיש. וסיימנו את הרב שלנו. תראו איזה בונבון, תראו את כל השכבות של התבלינים, איזה יופי, קצ'ולדה פאפה, קצ'ולדה. את הכל אנחנו נערבב ימינה, שמאלה, לא כל כך חשוב, העיקר שהכל יהיה מעורבב. נשים לזה את המכסה החורים שלנו, במידה ואין לכם כזה, אפשרי לעשות עם נייר כסף, לשים לו כמה חורים קצת גדולים, ולהשתמש בזה בתור שייקר, או להשתמש בשייקר מוכן, אבל אני מספר לכם סיפורים, אתם יודעים לעשות את הדברים האלה לבד, לא צריך הדרכה בנושא. אז חוזרים לבריסקט שלנו, ניקח מעט שמן רגיל, שמן זית, שמן קנולה, שמן אבטיח, לא ממש משנה, שמן רגיל, נמרח על הבריסקט שלנו מכל הכיוונים כדי שהרב שלנו ידבק, נפזר שכבה עבה, טובה, בלי להתבייש, בלי לפחד על הבריסקט שלנו, אז
ואני מזכיר, זה נתח בשר עבה, לא יקרה לו שום דבר. שימו את התבלינים, אל תתביישו, שום דבר לא יקרה, זה לא יהיה מלוח מדי, זה לא יהיה מתוק מדי, הכל בסדר. שימו, בלי להתבייש. כמובן שאנחנו נשים גם מהצד השני, כדי שכל החלקים של הבריסקט שלנו יהיו מלאים בטעמים הנפלאים ששמנו לנו ברב. ואחרי שסיימנו לטבל אותו, ככה הוא נראה. לגריל שלנו, לסדר אותו, למלות אותו בגחלים או פלץ או מה שאתם לא משתמשים שם. היום אני משתמש בפלץ, תערובת הבית של טריגר. בתערובת הזאת יש היקורי, מייפל ודובדבן, זה בסך הכל טעמים די עדינים, אני מאוד אוהב, אני פחות אוהב טעם חזק של בישול. נמלא את הטריגר שלנו עד הסוף, לא לשכוח שזה בישול ארוך, צריך לקחת בחשבון שזה ייקח 8, 9, 10 שעות, צריך להיות מוכנים לזה, זה הכל. לדרך. את הטריגר שלנו אנחנו נדליק על טמפרטורה של 107 מעלות, 110 מעלות, לא כל כך חשוב. נדליק אותו, ניתן לגריל להגיע לטמפרטורה הנכונה, ובואו נחזור לסדר את הדברים שלנו של מה שנשאר. במגש כזה גדול זרקתי פלפל אדום חתוך לרצועות, בצל, כמה שיני שום, הוספתי לזה כמה עלים של רוזמרין, בירה אחת, 2 כוסות של מים, ואת כל הכיף הזה אני הולך לשים בתוך המעשנה שלי יחד עם הבשר. זה ייתן יופי של ארומה נוספת, זה ייתן יופי של לחות, זה ייתן אחלה דברים. את הבשר עצמו אני מתכוון לשים ממש מעל זה, על רשת, על כל הכיף הזה, וכמובן נכניס אותו למעשנה שיתפוס את הטמפרטורות הנכונות. לפני שאני מכניס את הבשר ניתן לו כמה דקות. יופי, את הבשר שמתי על רשת. את הרשת הזאת אני שם מעל התערובת של הבירה והמים ששמנו בתוך המעשנה. זה יעזור לשתי דברים. אחד, העדים של כל התערובת הזאת עם הנוזל ייכנסו וילטפו את הבשר, וכל הטפטופים של השומן והדברים הטובים שיש בבשר ימסו ויפלו לתוך אותו תערובת שהכנו. חלפו להם 3 שעות מהתחלת הבישול שלנו. אנחנו נפתח את הליד. אני רוצה לשים מדחום, ניתן לראות איזה יופי של צבע הוא קיבל בינתיים מכל העשן שהוא ספג. אני נוגע בו קצת, מרגיש אותו, שואל מה שלמה, מלטף אותו, אולי הוא רוצה לשתות, אולי הוא רוצה משהו לאכול. מכניס לו את המדחום כדי שאני אדע באיזה טמפרטורה אנחנו נמצאים, וכמובן, להמשיך לחכות. אמרתי, זה בישול ארוך, זה לא צ'יק צ'ק, זה לא סטייק. זה לוקח את הזמן שלו, שווה כל רגע. עוד שעה חלפה לה, והנה, אנחנו פה בחוץ, מסתכלים על הטמפרטורה הפנימית. הטמפרטורה הפנימית של הבריסקט שלי מראה 50 מעלות, וזה הזמן לעשות עוד משהו קטן ונחמד. מה שנשאר לי מתערובת התבלינים שלא עלה על הבריסקט עצמו, הוספתי לו קצת מים, והנה עם מברשת כזאת של אוכל, אני פשוט מלטף אותו, מרטיב אותו, מוסיף לו עוד שכבה קטנה של טעמים, לא שחסר לו, אבל שיהיה. וכמובן גם מרטיב אותו, עוד קצת לחות, תמיד זה נחמד. בבישול ארוך הבשר יכול להתייבש וצריך לקחת את זה בחשבון, ועדיף להרטיב אותו עוד קצת מאשר לא. בכל מקרה, אני מוסיף לו עוד שכבה כזאת של טעמים, של מים עם כל מיני דברים טובים בפנים, וקדימה, יש לנו עוד הרבה זמן לפנינו. שיהיה בהצלחה. אוקיי, חלפו להם 5 או 6 שעות מאז שהתחלנו את הבישול. זה הזמן לפרוס 2 רצועות של נייר כסף גדול, הכי עבה שאפשר למצוא. אני משתמש בנייר כסף של 20 מיקרון, זה הכי עבה שמצאתי פה כרגע. אני לוקח את השכבה הראשונה ואני בונה לי מעין תיבה שכזאת, כדי שאני אוכל להכניס לבפנים נוזלים כדי שהם לא יישפכו לי. אז אני בונה את הקונסטרוקציה שלי לפני שאני מתחיל לשפוך את הנוזלים, כי אני לא רוצה בלגן במרפסת או במטבח כמובן. שם לי כפפות עבות, לא לשכוח שהגריל שלנו רץ בטמפרטורה של 100 פלוס מעלות וזה חם. לוקח את מה שיש לי בצ'רולה הזאת, בתבנית ששמתי עם כל הירקות,
שופך את הכל על הבריסקט שלי ובעצם עושה לו מין, זה נקרא ברייזינג ליקווידס. זה נוזלים שיעשו מין השריה כזאת למה שנשאר מהבישול של הבשר. אתם כבר מכירים אותי ויודעים שאני אוהב את הטעם הנפלא שחמאה נותנת לבשר, ואני מוסיף לי קוביית חמאה, לא קטנה, לא גדולה, משהו באמצע כזה, שלא ידבק חלילה, שייתן עוד שכבת טעם נפלאה לבשר שגם ככה עמוס בטעמים, איזה כיף. אני סוגר את הנייר כסף שלנו, מחזיר חזרה לרשת שלי, שם אותו בחזרה בגריל, יש לנו עוד כמה שעות טובות לרוץ, קדימה הפועל. אז הנה, עברו להם 8.5 שעות מתחילת הבישול שלנו. הטמפרטורה הפנימית של הבשר שלנו כבר עומדת על 90 מעלות, והבשר שלנו מוכן. אבל עדיין אי אפשר לאכול אותו. צריך לתת לו לנוח לפחות לשעה אחת שלמה, לפחות לשעה אחת שלמה. אני אקח מגבת כזאת גדולה, אני אשים את הבשר שלי בפנים, אני אעטוף אותו יפה כמו מומיה, ואת המומיה שלי אכניס לתוך הצדנית כדי לתת לו להמשיך ולנוח. הסיבה של המנוחה, אנחנו רוצים לתת למיצים בתוך הבשר את ההזדמנות להירגע ולנוח ולעצור ולהיספק בחזרה בתוך הבשר כדי שהוא יהיה רך, עסיסי, טעים וכמו שאנחנו רוצים ואוהבים שהוא יהיה. אתם יכולים לראות שכבר נהיה בוקר, וכן, הבשר שלי נח במשך 3 שעות, 3.5 שעות. גם אני נחתי במשך 3.5 שעות, וזה הזמן לפתוח את מתנת הקריסמס שסנטה קלאוס נתן לנו במהלך הלילה. ותראו איזה יופי, איזה צ'ולדה פאפ. אז זהו, הסרטון הגיע לחלק האחרון שלו, החלק שאני אישית הכי אוהב, החלק של הטעימות. אז מה היה לנו פה היום בעצם? אנחנו הכנו בריסקט. הבריסקט הזה לקח הרבה זמן, שווה כל רגע. אתם ראיתם איך הוא יצא בסוף, התמונות, איזה עסיסיות, כל המיץ נשפך, נופל, נוזל, כל הטעמים וכל הכיף, הכל נמצא בחוץ. מספיק לדבר חבר'ה, חייבים לטעום את זה. עסיסי, מריח מצוין, לחיים. אין מילים. כשמדברים על נמס בפה, מדברים על זה. מקבלים את הטעמים של הטיבול, עדין, טוב, יפה. הרכות של הבשר, הטעם של הבשר, בריסקט זה מתח עם טעם מצוין, טעם טוב של בקר. חייב להגיד לכם, סוף הדרך, הבריסקט הזה חזר להיות אחד מהטופ 10 שלי באופן אישי. חייבים לטעום את זה שוב פעם. והפעם, עם קצת מהרוטב שהכנו. זוכרים את הרוטב שלנו? שמנו בירה, שמנו ירקות, שמנו מים. כל הכיף הזה קיבל את הנוזלים
שירדו מהבשר תוך כדי הבישול. 8.5 שעות בישול, זה לא קצת. ועוד זמן לנוח, זה לא קצת. אבל התוצאה הסופית, לחיים. איזה תכשיט, איזה תכשיט. חבר'ה, תודה רבה שהייתם איתנו עד לפה. כמו תמיד, אם אתם לא רשומים לערוץ שלי, תנו לנו סאבסקרייב, תנו לנו לייק לסרטון אם אהבתם אותו. למטה באזור של התגובות תרשמו אם יש לכם איזשהו משהו שאתם רוצים להגיד לי, איזשהו משהו שאתם רוצים שאני אכין. אני פתוח לכל ההצעות. תודה רבה שראיתם אותנו עד עכשיו. אנחנו משוגעים על בשר. נתראה בסרטון הבא. תודה רבה, להתראות.